שלום לכם. בפעמים הקודמות ראינו את האינטואיציה שמאחורי מכפלות קרטזיות ואיך בונים זוגות סדורים מתוך קבוצות. כך שהפעם אני יכול לגשת מיד להגדרה הפורמלית, שהיא פשוטה. המכפלה הקרטזית של זוג קבוצות AB היא קבוצת כל הזוגות הסדורים מהצורה A קטן B קטן, שבהם A קטן שייך ל-A ו-B קטן שייך ל-B. בואו נראה דוגמאות. יש את הדוגמה הבסיסית שהתחלתי איתה, של המישור שמתואר בעזרת מערכת צירים קרטזית. זה מה שמתאים ל-R כפול R, כש-R זו קבוצת המספרים הממשיים. אני יכול לעשות משהו דומה, ולהסתכל רק על הנקודות במישור, שהקואורדינטות שלהן הם מספרים שלמים. במקרה הזה, הקבוצה שלי תהיה Z כפול Z, כאשר Z היא קבוצת השלמים. והנה דוגמה קונקרטית עם קבוצות סופיות. נניח ש-A כוללת את האותיות A קטן, B קטן, C קטן, ואילו B כוללת את המספרים 1 ו-2. אז המכפלה הקרטזית של הקבוצות הללו תכלול 6 איברים, כאשר כל איבר הוא זוג של אות ומספר מתוך הקבוצות הללו. בדוגמת לוח השחמט שממנה התחלתי, קבוצה אחת היא קבוצת האותיות באנגלית מ-A עד H, והקבוצה השנייה היא קבוצת המספרים מ-1 עד 8, והמכפלה הקרטזית של שתי הקבוצות הללו היא קבוצת המשבצות של הלוח. עוד דוגמה שאנחנו מכירים מהיום-יום היא זו של קלפי משחק. בקלפי משחק, כל קלף מצד אחד שייך לסדרה מסוימת שהיא עלה, לב, טלטן או יהלום. מצד שני, יש לו מיקום בתוך הסדרה שנקבע על פי המספר או השם שלו. המספרים מ-2 ועד 10, ואז האותיות J, Q, K, A שמציינות נסיך, מלכה, מלך ואס. אז אפשר לחשוב על קבוצת הקלפים בתור מכפלה קרטזית של שתי קבוצות. אחת לסדרות האפשריות ואחת לערכים האפשריים. בכל הדוגמאות הללו, אנחנו רואים איך מכפלה קרטזית עוזרת לנו לעבור מעולם חד-ממדי, למשל המספרים הממשיים R, לעולם דו-ממדי. האם אפשר להגיע לממדים גבוהים יותר? התשובה כמובן חיובית. במתמטיקה אוהבים לתאר את המרחב התלת-ממדי עם מערכת צירים קרטזית מורחבת, שבה בנוסף לצירים XY יש גם ציור Z. איך זה עובד פורמלית? אני יכול לקחת את המישור, שהוא המכפלה הקרטזית R כפול R, ולכפול אותו שוב ב-R. בצורה הזו אני מבצע מין מכפלה קרטזית של 3 קבוצות ביחד, למרות שכל מה שאני יודע הוא איך לכפול זוגות של קבוצות. העניין הוא שברמה הפורמלית זה לא יוצא הכי יפה. אם אני כופל את A ב-B ואת התוצאה כופל ב-C, אני אקבל קבוצה של זוגות סדורים שבה האיבר הראשון בזוג הוא בעצמו זוג סדור. אם לעומת זאת אני אקח את A ואכפול אותו במכפלה B כפול C, אז אקבל קבוצה של זוגות שבה האיבר השני בזוג הוא זוג סדור, לא הראשון. זה אומר שברמה הפורמלית של העניין, מכפלה קרטזית היא לא אסוציאטיבית. אבל זה מרגיש מאוד טרחני לומר את זה, כי ברור למה אנחנו באמת מתכוונים במכפלה של 3 קבוצות. אנחנו רוצים לומר שזה אוסף של שלשות, שבהן האיבר הראשון שייך ל-A, האיבר השני שייך ל-B והשלישי שייך ל-C. אפשר להגדיר זאת פשוט כך, אבל אפשר גם לעשות משהו אחר שנראה בהמשך, וייתן לי יכולת להגדיר מכפלות קרטזיות כלליות מאוד. אז למה התעקשתי להראות מכפלה קרטזית של 2 קבוצות, ולא התחלתי מההגדרה הכללית? כי אני הולך להתבסס על ההגדרה הזו עבור 2 קבוצות, בשביל ההגדרה הכללית יותר שתבוא בהמשך. בינתיים אני הולך לסיים כאן את ההצגה של מכפלות קרטזיות, אבל הן לא הולכות לעזוב אותנו. מעתה ואילך נשתמש בהן כל הזמן. להתראות.